טוב, זה היה באמת באמת מדהים, אבל אם לא שמעתם את הסיפור על הציפורים שלי, לא שמעתם שום דבר. תגידו, שמעתם מה קרה לגברת עורב? שכל יום בשעה 4, הנחש הזעמן השחור עולה על הקן ואוכל את הביצים של... עמליה ואברהם, עורב ועורבת, מקננים על עץ קטן למעלה למעלה. הם אוהבים, לפעמים הם רבים, מתחת לעץ למטה למטה היחור. עמליה ואברהם, עורב ועורבת, מקננים על עץ קטן למעלה למעלה. הם זוג אוהבים, לפעמים הם רבים, מתחת לעץ למטה למטה היפור. שם גר נחש הזמן השחור, מתחת לעץ למטה למטה היפור. שם גר נחש הזמן השחור. בפסטיבל הבא, אני אבוא פעם אחרת. מה פתאום? מה פתאום ללכת? לאן אתה הולך? בשביל מה? וואו, אם אני אספר לך, אם אני אספר לכולכם, אתם תיתנו לי ללכת? אני לא יודעת. מה? לא בטוח. נכון. אז אני לא אספר לכם. לא, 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 לא. תספר, תספר. כי אנחנו בפסטיבל של סיפורים, אבל... טוב, אני מספר והולך. בוא נראה. אצלנו. אני מיתר. בשבט הגואראניני. כל ילד שצריך להתבגר, עובר משימה שנותן לו הצ'יף הגדול, שהוא במקרה גם סבא שלי. אז אני עכשיו במסע ביער, ואני צריך לחזור אל השבט שלי, כשבידיים שלי... כן? הראש של הדוב הגדול. הראש של הדוב הגדול? מיתר, זה נשמע לי מאוד מאוד מפחיד. ואתה, אתה כזה חמוד. מה זה, אתה לא יכול להרוג זבוב אז דוב? אני אפילו לא יכול להרוג נמלה קטנה. אבל אני חייב לעשות את זה, כי אני רוצה להתבגר. לא, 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 לא. תגיד לי,
תסתכל עליי. אני נראית לך ילדה? לא. נכון, אני כבר ממש ממש גדולה, אני צ'יפית גדולה ועברתי הרבה הרבה דברים בחיים. אבל אני שומרת את הילדה הזאת, שבי בפנים פה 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 ואני נהנית כמו ילדה. צ'יפית, צ'יפית, צ'יפית. אם את חושבת שאת ילדה, את חושבת שאת יכולה להבין אותי כמו ילדה? כן, אני בטוח יכולה. כן, בטוח. אז אני אשאל אותך שאלה אחת ואז נראה, בסדר? כן, בוא נראה. או, מה זה נראה לך? צפרדע? ציירתי צפרדע בעשב השופע. אמא אמרה לי זה יופי של עכבר, אתה ממש מוכשר. הראיתי לאבא את הצפרדע בעשב השופע. אבא הביט בציור וחשב, לפי האוזניים והזנב זה יופי של ארנב, זה יופי של ארנב. ואני ציירתי צפרדע כמו שאני יודע, ואני ציירתי צפרדע כמו שאני יודע, ואני ציירתי צפרדע כמו שאני יודע. ציירתי צפרדע בעצב השופע, אמא אמרה לי זה יופי של עכבר, אתה ממש מוכשר. הראיתי לאבא את הצפרדע בעצב השופע. אבא הביט בציור וחשב, לפי האוזניים והזנב זה יופי של ארנב, זה יופי של ארנב. ואני ציירתי צפרדע כמו שאני יודע, ואני ציירתי צפרדע כמו שאני יודע, ואני ציירתי צפרדע כמו שאני יודע. כמו שאני יודע, ואני ציירתי צפרדע כמו שאני יודע, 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 כמו שאני יודע.